הבולשת ההונגרית שרדפה אחרי יהודים פעלה ביעילות רבה. סכנת הנפילה בידיה או בידי המשטרה והז'נדרמריה ריחפה ללא הרף על ראשיהם של חברי המחתרת. אחדים אכן נתפסו, נכלאו ועונו בבתי הסוהר. המחתרת הקימה יחידה מיוחדת בראשות מימיש יצחק הרבס שפעלה לשחרור הכלואים. הם עשו זאת בעורמה, בתחבולות ושוחד. הם פעלו בכל דרך אפשרית ובלתי אפשרית כדי להציל את חבריהם. המשרד שלנו לא היה מקום טוב והרבה חברים נתפסו שם. וכנראה לא כולם עמדו בחקירה, ואחד מהם כנראה מסר שאיפה המפגש הבא שלנו, ואז תפסו אותי גם כן. לביש מזלי היה אקדח במגפיים שלי. תוך כדי נסיעה באוטו הצלחתי לחלש את זה מתחת הכיסא, ובחקירה למחר ראיתי את זה שזה על השולחן. אז אני אומר, מאין הסקת את האקדח הזה? פה שלי, אני לא יודע. צעתי צעד אחד, או שני צעדים, ופתאום תפס אותי בן אדם, איש צעיר יחסית, ואז העשתי לקחת לחדש המעיל והסתכל. וכשראיתי את הסיכת הבלשים, אני לא יודעת מה קרה, אבל חשבתי שהנה זהו. זהו, זה הסוף, סופי, כי הגיע הסוף שלי. רואה, שדוגרפים אותה, ואני לא רואים אותה. הוא אמר לי בהונגרית, את אסורה. נסע לי שחור בעיניים, אני כבר לא ראיתי שום דבר. אני רק ידעתי שצבי ווילי עומדים שם. צבי באותו רגע, אינסטינקטיבית, קפץ על החשמל, הגיע בדיוק חשמלית, קפץ. אני קורא לו צבי, הוא קופץ למטה מהחשמלית, מתיישב על אופנוע. אבל המנוע לא נדלק. הוא היה גם כנראה התרגש, המנוע לא נדלק. שם היה עגלת סוסים, שהיא עמדה איכשהו, לא נתנה לנו לבוא. נוסף לזה, באו גם בלשים, שבעצם הם חיכו גם להם, הם כבר ידעו בדיוק איפה אנחנו עומדים להיפגש. כך נתפסה הנהגת המחתרת של תנועת דרור הבונים. בית המלאכה לזיוף תעודות, בניהולו של דוד גור, שהיה חיוני לקיום המחתרת, נתפס באופן מקרי על ידי בלשי המשטרה ההונגרית. עשו חיפוש במשרד ולא מצאו שום דבר. פתאום רואים את השש מזוודות. פותחים את המזוודות וגם כן לא מבינים שום דבר. תופסים. היו שם סרטי יד של אנשי צו החץ. וזה הדליק להם אור אדום. אז פתחו את המזוודות וראו שזה יש חוט תמות וניירת מזייפים. ואז התחילו להבין שזה לא סתם יהודים. פתאום פורצים את הדלת, שבעה אנשים חמושים מכף רגל עד הראש נכנסים ומתחילים להרביץ לכולנו, גם לבלשים וגם לנו. שמו לי חגורה של רובה על הראש והתחילו לסובב את הרובה מאחור, שזה מותח את החגורה על המצח, ואחרי זמן מה אי אפשר לחשוב מה לענות. אז אני טעתי להגיד, אמרתי את המת, אמרתי את המת, אמרתי את המת, עד שהתענפתי. בבית הסוהר היו גם חיילים גרמניים שהואשמו בבגידה במולדת ונדונו למוות. כיתת יורים הוציאה אותם להורג בחצר בית הסוהר. בתום ההוצאה להורג, לקחו את אשר ואמרו לו, עכשיו תורך. לקחו את הסמרטוט מגועל בדם וקשרו לי על העיניים והעמידו אותי על הקיר. ויש לך עוד הזדמנות להגיד את האמת. לא היה לי מה להגיד. לאשר היה מזל. יהדותו לא נתגלתה. הוא נחשב בזכות התעודות המזויפות שלו לסטודנט הונגרי
שמבריח יהודים תמורת שלמונים. הוא שוחרר כעבור חודש וחזר לפעילות מלאה במחתרת. קשה לתאר את הרגשת העינויים של הזרם החשמלי בגוף. כשגם זה לא עזר להם, התחילו להעביר זרם חשמלי בפה, וזה סבל יותר גדול. קשרו את ידיי ואת רגליי, העבירו את הידיים דרך הברכיים, ובאמצע הכניסו מקל. את הפה סתמו לי במטפחת וקשרו את העפודה שלי סביב הפה. תלו אותי עם המקל בין שני כיסאות. יכולתי לנשום רק דרך האף, הם התחילו לשפוך מים לתוך הפי. הרגשתי הרגשת טביעה עד שהגעתי למצב שלי לפון. הורידו אותי, התירו את החבלים, שחררו את הפה והתחילו להריץ אותי בחדר כדי שאתושש. הם המשיכו כך כמה וכמה פעמים, עד שהחל לזול לי דם מהאף ומהפה. למעשה כבר לא ידעתי מה הייתי. אז אמרו לי שעכשיו יביאו את נשקה ובנוכחותי יעשו לה אותו דבר. יושיבו אותי בכיסא חשמלי והתחילו לחשמל אותי. זה חוויה בלתי נעימה ובלתי רגילה. אדם לא שולט בשום דבר. לא באבנים, לא במחשבות, לא בתנועות, לא ברפלקסים, בשום דבר. ריר נוזל, העיניים דומות, כל כולי ברעד. כך עוד פעם חקרו ועוד פעם חקרו. הם לא התאמצו יותר מדי. הנהגת המחתרת עשתה הכל כדי לשחרר את האסירים מבית הכלא. סכנת מוות ריחפה על ראשיהם. קצין הונגרי, תמורת סכום עתק, הבטיח להוציא אותם בתואנה שהאסירים נלקחים על ידו אל הדנובה על מנת לראות בהם. הסוהרים מעמידים אותנו בשורה ובא קצין סגן עם שני סמלים ומקרים שמות. פתאום אנחנו שמים לב שהשמות האלה לא מתאימים לשום דבר. יש שמות יהודיים ויש שמות של כינוי ויש שמות מחתרתיים ויש שמות כאלה וכאלה. אנחנו התחלנו להבין שמישהו שהרכיב את הרשימה, הוא לא ידע באיזה שמות האנשים פה עצורים. ולכן הוא נתן את השמות האפשריים שהוא חשב עליהם. אף אחד לא יצא משורה. עד שמגיע לשם פרקש רפוש דיבור. ישר הובלתי את החבורה לכיוון רחוב וקרלה, ושם חיכו לנו חברינו בשער. במוחרת הלכו עם הרשימה שאנחנו הכנו, כל אלה שישרנו שם, והוציאו עוד 100. הוצאו 117 אנשים מהבית סוהר הצבאי המרכזי בבודפשט, שזה היה ללא תקדים בכל תקופת השלטון הנאצי. זה היה המקרה היחידי והמקרה הגדול ביותר.